מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, ברוכים המצטרפים אלינו. אנחנו עדיין באווירת חגי תשרי, חודש אלול שכבר נמצא בעיצומו, ואנחנו לקראת הימים הנוראים מתכוננים עם הרבה מאוד אנשים טובים שעוסקים בהכנות לקראת החג. אנחנו במוצאי שבת, הסליחות הראשונות כמנהג יהודי אשכנז, אז מתחילים את הסליחות כשבוע לפני ראש השנה. הספרדים התחילו את הסליחות עוד בתחילת חודש אלול, ועכשיו מצטרפים אליהם אחרים האשכנזים. אנחנו נדבר על הסליחות, על הסליחות הראשונות, מנהג קדום וחשוב שבו פותחים את הסליחות בפיוט הידוע במוצאי מנוחה, קדמנוך התחילה. זה הפיוט הפותח את סליחות של מוצאי שבת כמנהג יהודי אשכנז. נדבר גם על השופרות. שמענו השנה שייתכן ויהיה מחסור בשופרות, לאור העובדה שיש לא מעט מניינים שמתקיימים גם במתנסים, גם בכיתות, במקומות נוספים בשל מגפת הקורונה. יכול להיות שידרשו שופרות נוספים. אנחנו ננסה כאן לפתור את בעיית השופרות כאן בשידור שלנו, וגם נדבר קצת על נוסחי התפילות השונות ואיך משתלבים בתפילות גם אנשים שבכל השנה כולה אולי נמצאים פחות בבתי התפילה, בתי הכנסת. אנחנו נשמע גם מאנשים שעוזרים, כמו שאנחנו נוהגים פה מדי שבוע, ועוזרים לציבור במעשים טובים של חסד למען עם ישראל. כל אלה בתוכנית שלנו, מגזין העולם היהודי. אנחנו נציג את האורחים שלנו. בתחילה נפנה לדוקטור גיל יוסף שחר, ראש המרכז לרפואת על פי הרמב״ם. שלום לך. שלום, שלום. שלום וברכה. בעצם המרכז שלכם הוא מרכז שמשלב רפואה, אבל גם הרבה טבע. אמת, החזון שלנו בעצם לקדם את הרפואה הטבעית על פי גישת הרמב״ם. היום יש באמת, רואים נהירה של הציבור לרפואה הטבעית, לרפואה הסינית, לרפואה ההודית, לרפואה של האינדיאנים, של השמנים. אנשים שוכחים, או יותר נכון לא יודעים, שגם בחצר האחורית שלנו יש רפואה טבעית הוליסטית, יפהפייה, מלאה, בחיבור לטבע, בחיבור לגוף נפש, וזה היה בעצם החזון, לקדם בריאות טבעית על פי גישת היהדות, במיוחד גישת הרמב״ם, עם חיבור למדע אגב. אנחנו לא מתעלמים מהמדע. המדע, יש איתו המון תובנות, הביא איתו המון תובנות לעולם, המון תגליות שעוזרות מאוד לקדם את הבריאות, והשילוב הנכון הוא לא להתנתק מהמדע, או רק רפואה טבעית, או רק המדע בלי רפואה טבעית. השילוב הנכון בעינינו הוא החיבור של המדע העדכני ביותר עם הטבע, עם היהדות, עם החוכמה העתיקה. והרמב״ם בעצם הוא מסמל את החיבור הזה. אמת, הרמב״ם, אני חושב, אחד מאנשי השקולות, לא רק על פי העולם התורני, בכלל, על פי גם חוכמת העולם, מה שנקרא. הרמב״ם היה בקיא בחוכמת הטבע, בביולוגיה, באסטרונומיה, במתמטיקה. הוא באמת סוג של דמות שמהווה דוגמה לחיבור בין מדע לבין טבע לבין גוף נפש. באמת, אגב, הרמב״ם מתייחס בצורה מאוד ענפה לכל נושא החיבור בין ריפוי למצב הנפשי, המצב הרגשי. אתה יודע, אנחנו בתקופת הקורונה עכשיו, אנשים באמת חווים דאגות, חרדות, לא רוצים להיפגש עם הדודים, עם הסבתות, עם המשפחה המורחבת, אולי פוחדים להידבק. אותם חרדות, אותם דאגות, אומר הרמב״ם מפורשות, הם מחלשים את הבריאות כנגד הווירוס שאולי עלול להדביק אתכם יותר מאשר הווירוס עצמו. זאת אומרת, אדם מחלש את עצמו, כשהעיקר זה באמת לחזק את כוחות הנפש, כוחות הגוף, מערכת החיסון שלנו. וגם הרבה התייחסות לטבע, בוודאי. הרמב״ם, אם מדברים על הנושא של חיבור לטבע, לא הרבה יודעים את זה. הרמב״ם ממש דיבר מפורשות על החשיבות של יציאה לשמש, של חשיפה לשמש. היום מדברים על ויטמין D, כמה ויטמין D, יש מחקרים על ויטמין D, איך הוא מחזק את מערכת החיסון, וכמה הוא חשוב גם נגד וירוס הקורונה, וגם וירוסים אחרים דרך אגב. הרמב״ם דיבר על זה, על חשיבות של חשיפה לשמש, השמש היא מביאה מרפא בכנפיה, כן? פסוק ידוע. והרמב״ם עוד כותב ואומר שכשבונים בית חדש, לוודא שיהיה בו הרבה חלונות, שהשמש תיכנס לבית, שהשמש תאיר את הבית. הוא דיבר על אוויר נקי, חשיבות האוויר נקי, יציאה ושאיפה של אוויר נקי, כחלק ממניעה וריפוי של מחלות. עכשיו שמענו בחדשות, מדברים חלילה, לא יודע אם חלילה או לא, אבל מדברים על סגר, שבוע, שבועיים, ראינו קריאות לחודש של סגר, אנשים לא יצאו מהבתים, יהיו בבתים, בתוך הקוביות, 4x4 מה שנקרא, סגורים בקוביות בטון. הרמב״ם דיבר ואמר מפורשות, שאיפת אוויר נקי, צאו ליערות, צאו לחורשות, צאו לטבע, זה חלק ממניעה וריפוי. ואתה את זה עושה בקורסים ובהשתלמויות שאתה מעביר,
מנסה להעביר את נושא הריפוי, ובתקופה הזאת, תקופת הקורונה, כמובן שהריפוי חשוב מאוד. תודה רבה בשלב הזה, דוקטור גיל יוסף שחר, שמחה. על הדברים. ונמצא לידך מנחם רובין, שלום לך. שלום, שלום, נעים מאוד. אתה איש השופרות. אנחנו בכל שנה מתוודים לשופר, רק בראש השנה, בערב ראש השנה, כולם מצטיידים בשופר כדי לקיים את מצוות עשה של תקיעת שופר. אנחנו יודעים שיש גם תקיעת שופר שמקיימים בחודש אלול, אחרי תפילת שחרית, אבל אתה, מנחם רובין, בעצם עוסק בשופרות כל השנה כולה, והשנה, כשחששנו שהולך להיות מחסור בשופרות, אתה בעצם הרגעת אותנו. כן, אז בהחלט ברוך השם, הסדנאות שלנו מקיפות את כל חגי ישראל סביב מעגל השנה. הסדנה הפופולרית ביותר זה סדנת מפעל השופר, שאנחנו ממש מביאים מפעל שופר נייד, מפעל שופר על גלגלים, עם כל הציוד, עם כל הכלים, עם כל המכשירים המיוחדים, ונותנים לילדים להתחבר למצווה באופן אחר לגמרי. הופכים את החג לחגיגה צבעונית שהילדים שותפים בעשייה מלאה בכל השלבים, אם זה השופר, אם זה עוד סדנאות של חנוכה, של פסח. אנחנו נתמקד כרגע בשופר, אנחנו בעצם נותנים לילדים את הקרניים, הקרניים האלו אנחנו מביאים אותם ממרוקו, קרניים של ליל. מהקרניים של ליל הילדים עוברים את כל שלבי ההכנה, הם מקבלים קרן גולמית והופכים את זה לשופר, עם כל הכלי עבודה, עם כל המכשירים, כמובן בזהירות הנדרשת, ובעצם הילדים מתחברים באופן ממש מעשי, ונוגעים ומרגישים, חשים את השופר, ומילא הם אחר כך, איך אומרים, בטוחים שעוד השופר הזה מגיע לבית הכנסת, עם האבא ועם הילד, ופועל דברים גדולים ונפלאים. בואו נצפה בתאימה קצרה מהסדנאות המיוחדות, מנחם רובין, שאתם עורכים, כדי שילדים בעצם יתחברו יותר לנושא השופר, לתקיעה בשופר והמשמעות שלה. הנה, בבקשה. שלום ילדים יקרים, וברוכים הבאים לסדנת מפעל השופר. כאן נלמד וניצור שופר מקרן ניל אמיתית, ונכין שופר מהודר לכבוד ראש השנה. אז בואו ונתחיל. כאן, מה אתם אומרים? זה יכול להיות שופר? החיים הזה הוא לא כאן. מרתק, מנחם רובין, אני חייב לומר שאם אני כילד הייתי חווה את החוויה הזו, אני בטוח שהייתי מתחבר הרבה יותר טוב לשופר. אתם ממש מראים להם את כל תהליך הייצור בעצם. ממש ככה, אז כמו שאמרנו קודם, מביאים קרניים, קרן גולמית, והופכים אותה לשופר. ובעצם אנחנו לא רק את השלב המעשי, אלא גם נותנים את ההיבט הרוחני. זה בעצם אנחנו מתחילים עם המשל הידוע, עוד לא לכולם הוא ידוע. על בן המלך שיוצא לחפש ולבדוק מה קורה מחוץ לדלתות הארמון, מנסה לפתוח את השער פעם אחר פעם, עד שהוא חומק משומר הארמון, והוא מצליח לצאת החוצה, והוא מתחיל להתעניין ולבדוק מה קורה בחוץ. הוא מנסה להתחבר לאנשים, מנסה לדבר איתם, אבל אף אחד לא מתייחס אליו, אף אחד לא מצליח להתחבר אליו, כי הוא מגיע מהארמון, הנסיך, הבן של המלך, ואנחנו פה, הוא מגיע לאנשים אחרים, אנשים זרים לו. ואחרי תקופה ארוכה של כמה וכמה שנים שהוא כבר איבד את הדרך והוא לא יודע את המקור חזרה לארמון, מגיע בשורה. הוא כבר חקלאי, בגדים בלויים, הוא כבר,
כמו כולם, מכיר את השפה של האנשים מחוץ לארמון, וכבר שכח מהארמון. מגיע הבשורה המיוחדת שאומרים לו, בעוד שלושה ימים מגיע המלך בבוקר מוקדם לשדה המלפפונים, ושם כל מי שרוצה יכול לבקש מהמלך איזושהי בקשה, חנינה לאסירים. מגיע היום המיוחד, והנסיך שלנו הולך לכיוון המלך, והוא לא מאמין למה הוא רואה. הוא רואה במה מכובדת עם כיסא מלכות, ואת אבא שלו יושב על הכיסא. הוא רץ אליו, וברגע האחרון הוא ככה מחזיק את עצמו חזק בשביל לא לקפוץ, קצת חושש מהשומרים בכל זאת, פמליה גדולה, והוא צועק לו, אבא, אבא! הוא לא מתייחס אליו, הוא לא מבין מה הוא רוצה, והוא זועק, הוא זועק לו עוד הפעם. הוא שם לב שהוא לא מרגיש, הוא לא מזהה אותו, והוא צועק לו, אבא, זה אני הבן שלך! ואז האבא ככה מתעורר בבעלה, ופתאום הוא נזכר, כן? האיש הזה, הוא הנסיך, הוא הילד שגדל איתנו בארמון, ויום בעיר אחד הוא נעלם לי. אז האבא מבקש ממנו להבטיח לו שהוא לא יעזוב לעולם את הארמון, שלא יצא, שלא ייעלם שוב. זה בעצם הנמשל, והמשל זה עם ישראל. אנחנו כל השנה מסתובבים, כל אחד בעיסוקיו, טועים וטועים, מסתובבים, אבל פעם אחת בשנה מגיעים לחודש אלול, קוראים לקדוש ברוך הוא. איך זה? זה עם השופר. אנחנו רוצים את העוצמה החזקה, ואיך אומרים, יום תורה יהיה לכם, למה דווקא השופר? הוא נורא פשוט, אין בו אפקטים, אין בו צלילים מיוחדים. הוא הכי פשוט שיש, לא קלרינט, לא סקסופון. קרן של איל, אבל הכל תרועה שיוצא ממנו כל כך עוצמתי וחזק. עם זה אנחנו פותחים את השנה, ממשיכים לעוד הרבה סדנאות בכל הארץ, מושבים, קיבוצים, בתי ספר, דתיים ולא דתיים, תיכונים, בתי כלא, חיילים, מגיעים למגוון גדול של אוכלוסייה. כלומר, לא רק מגיעים אליכם, אלא אתם בעצם גם מגיעים עם השופרות אל הציבור. מגיעים, כן, עם הסדנאות. מלבד סדנת השופר, יש סדנת מאפיית המצות, סדנת שמן הזית. כן. סביב כל החגים, ובהחלט הסדנה הפופולרית ביותר, השנה היא קצת פחות רלוונטית, אבל עדיין הגעתי מסדנה, אנחנו בדרך לעוד סדנה, ברוך השם. אנחנו מגיעים אל תוך המקום של המזמינים, אל תוך המתנסים, אל תוך בתי הספר, ונותנים את החוויה היהודית, משהו ש... מתחברים אל החוויה היהודית, ובעיקר בהקשר שלנו אל השופר. תודה רבה לך בשלב הזה, מנחם רובין. על הדברים האלה אנחנו אולי נזכה לעוד טעימה נוספת מחוויות השופר בהמשך. שלום לך, דוד ישראלי. שלום. יושב ראש מקהלת החזנים הירושלמית. מקהלת חזנים ידועה, מוכרת ושורשית מאוד, שבאווירת הקורונה מצליחה גם למרבה הפלא. ראיתי כמה אירועים יש לכם ואמרתי, איך מצליחים להוציא אירועים של מקהלות בימים האלה? אז האמת היא שהמשימה לא פשוטה, ואנחנו מנסים לשלב שכל מי שיכול לבוא למתחם החזרות במתווה הסגול עומד איתנו, וכל השאר משתתפים איתנו בחזרה בזום. ולפני שהתחלנו חזרות, עשינו חזרה מיוחדת בזום, להחזיר לאנשים קצת את היכולת לשיר אחרי תקופה ארוכה שלא הצליחו לשיר. החזנים יכולים בכלל להיות יחד? יש לכם דרך לעמוד ביחד בתקופה הזו? אנחנו יודעים שמקהלת חזנים זה דבר מאוד מאוקסם, מאוד מאורגן. אמת. אנחנו בחבורה כ-30 אנשים. בהופעה בשבוע שעבר היינו 18. חלק לא יכלו להגיע, והתפרסנו בתוך החלל האולם בצורה כזאת שכולם יכולים לשיר. כמובן קבענו את זה לפי מתווה, טנור, בריטון, בס וכולי, כדי שאנחנו נהיה שירה הרמונית טובה. וביום, במוצאי שבת, ממש כעת, אנחנו כבר מתכוננים אל הרינה והתפילה ואל הסליחות הראשונות. זה אירוע שבוודאי כל מקהלת חזנים מצפה לו. אמת, וכל מקהלה באמת עובדת על זה קשה. גם אנחנו בעזרת השם נעלה ונשאיר בבית כנסת אוהל נחמה בירושלים, כמובן בהרכב חסר, ועוד יותר בלי קהל. והקהל הוא זה שחסר לנו, הקהל הוא זה שמשתתף איתנו בשירים, בפיוטים, בדברים שחוזרים, וכמובן גם אווירת תפילה מעט חסרה, אבל אנחנו מקווים שהאנשים שישמעו ויצטרפו אלינו לשידור דרך האתרים השונים יצליחו לגעת ולהיכנס
אל הרינה ואל התפילה. כן, יש איזה ניגון מיוחד שהלחנתם השנה, אנחנו יודעים שלפעמים מלחינים ניגונים מיוחדים, או לפחות משלבים ניגונים מיוחדים בכיתה התפילה, עוד מעט נדבר גם על נוסח התפילה בהמשך. אז אנחנו דווקא השנה מנסים כמה שיותר לשיר שירים מוכרים, כדי שגם האנשים שנמצאים בבית יכולים לשיר איתנו מהבית, פחות קטעים חדשים ואולי קצת פחות זמינים ונעימים, אלא יותר מנגינות ישנות ויותר הדברים הארדקור שבדרך כלל אנחנו שרים בראשון של סליחות. אז אנחנו נשמע עוד בהמשך גם טעימה קצרה מכם, טעימה של מקהלת החזנים הירושלמית, סליחות ראשונות בימים אלה, ושלום הרב חנוך דרינגר. שלום, שלום. מנכ״ל עוז והדר, רשת הספרים, הרצאה לאור הידועה, ממלכת התורה. כן. וכשמדברים על תפילות ותפילות הימים הנוראים, צריך לעשות את זה גם עם, כמובן עם סידורים. נכון. מנוסחים שונים. קודם כל, התחום של הספרים זה אחד התחומים היחידים שהקורונה לא פגע בו. כי בספרים תמיד אנשים צריכים, וההפך, אם כל שנה יש פרויקט השלט ספרים או אחרים, השנה אנשים אמרו, אנחנו לא רוצים לגעת בספר שמישהו אחר נגע בו. הם תביאו לנו את החדש, את הכל, וראינו השנה, בתחילת שנת הלימודים באמת, עכשיו אנחנו נמצאים א' אלול, ראשון לתשיעי, יש עלייה גדולה מאוד לעומת שנה שעברה במחירות ספרים. משהו שההיגיון אומר אחרת, אבל זה מה שהיה וזה מה שעבד. ועכשיו שאנחנו בערב ראש השנה, ערב הימים הנוראים, אמרתי קודם למקהלת החזנים, שאם יבואו לבית כנסת עם מחזור של עוז והדר, הציבור יכול לחכות הרבה זמן, כי מחזור מטיבתא של עוז והדר, שיצא לאור, לא השנה, השנה שעברה, אבל הוא מחזור עם פירוש. אנשים מהם רוצים את התפילה, שכל מילה בתפילה מפורשת, מבוארת. כל קטע לפני, מי אומר, מה אומר, למה אומרים אותו. היום אנשים רוצים לקבל את הכל כמוגש בצלחת. לא הולכים לפני החג לרוס, להסתכל בספרים, לאיים ולראות. אז יש לנו את המחזורים לראש השנה. את הסליחות מטיבת. סליחות לכל השבוע הקרוב, סליחות של בני הספרדים שאומרים חודש שלם, בוודאי זכות צריך דימה. צריך לומר שאנחנו ראינו אצלכם לא מעט ספרים, שגם לאשכנזים וגם לספרדים, כלומר, אתם מוצאים גם לציבור ספרדי, גם מרוקאי, נוסחים שונים, כל עדה והנוסחים שלה. בהחלט, נוסח אשכנזי, נוסח ספרד, וכולם מכירים רבי דוד אבוחצירא, מנהריה, שיש לו אצלנו פרויקטים שלמים, של סדרות שלמים, של אביר יעקב והכל, וגם כן לחגים, גם לחגים, שהרי תשובה של אביר יעקב, כל מיני ספרים שאנחנו הוצאנו עם פירוש ועם ביור, ואצלנו תמיד אנחנו אומרים, אין בית המדרש בלא חידוש. תמיד שאני מתראיין ועולה להתראיין. יש באמת חידושים, כי לכאורה באמת הספרים וספרי התפילה הם דברים, מסורת של שנים רבות. מה יש לחדש בזה? אז הנה, קודם כל מטיבת. לקחת את המחזור לראש שנה, את הסליחות, ולבאר אותו עם פירוש מקיף מאוד. זה דבר ראשון. אם אנחנו אומרים על ספר חדש, ככה שנה. היום יצא הספר הזה מהדפוס, תמיד אנחנו אומרים אותך מהדפוס. זה ספר של ליקוט של אוצר פניני החסידות וגאוני הדורות. עכשיו, פניני החסידות זה גם אורח חיים הקדוש, שהוא אצלנו המון וורטים ממנו ואמרות והכל. כל ספרי אביר יעקב, כל ספרי החידה, הכל מלוקט לפי סדר ראש השנה, שזה על כל החגים. עכשיו, זה יצא היום על ראש השנה. והספרים האלה זה למשל חידוש. תשאל אותי מה החידוש. החידוש לקחת, ללקט את הכל ביחד, לפי נושאים, לפי עניינים, כל דבר בזה שלו. זה דברים שהיום אנחנו מוציאים כל הזמן, רמבה מטיבתא, זוהר מטיבתא, כל הספרים. מדהים. בטח יש לכם גם לא מעט ספרים שקשורים בתקיעה בשופר, ובנוסח של תקיעה בשופר. ארבעה מינים, תכף נדבר על ארבעה מינים גם בהמשך, ספרים הכל. בהחלט, אנחנו נדבר על הכל, אבל לפני כן מנחם רובין, עוד טעימה קצרה מהשופר. דיברת איתנו על החיבור של הסדנאות, סדנאות של חוויה יהודית, איך יהודי כמונו, אתה יודע, שכבר מרגיש שהוא כבר חווה את הכל, יכול להתרגש כשהוא נמצא בימים האלה, בעיקר מהחוויה הזאת של שופר ותקיעה בשופר? אז קודם כל, כמו שאמרתי קודם, השופר באמת הפשיטות שלו, והכל תרועה שיוצא ממנו הוא פותח ומעורר את הלב. אבל אני רק אספר לך סיפור קטן, שבסיום הסדנה שלנו, סדנת מפעל השופר, אנחנו מבקשים מכל המשתתפים לעמוד, ובוחרים את איש צוות, איש חינוך שנמצא במקום, אם לא אחד המדריכים, לתקוע בשופר. והילדים, ברגע זה אנחנו מבקשים מהם לבקש מהקדוש ברוך הוא משאלה לשנה טובה, כל אחד יעצום את העיניים. והיינו בבית הספר, בית ספר החופשי זה נקרא, שם
ההפסקות והשיעורים הם לא כל כך מוגדרים באיזשהו מקום בארץ, ושם המנהלת הגיעה בשלב הזה של הסדנה, אז ביקשתי מכל הילדים לקום, וכמובן שהבנות שמו על ראש הבנים את היד, על מנת שיהיה להם כיסוי, וכולם עצמו עיניים, ואני תוקע בשופר, וכולם מבקשים ככה משאלות בלב מהקדוש ברוך הוא לקראת השנה החדשה, ואני פותח את העיניים בסיום התקיעת שופר, ואני רואה את המנהלת בוכה. בוכה, היא אומרת לי, מעולם לא הייתי בבית כנסת, מעולם לא נגעתי בשופר, פעם ראשונה שאני רואה פה שופר לנגד עיניי. לצערי הרב, הרבה מאוד ילדים, הרבה מאוד מבוגרים בארץ ישראל לא זכו לראות מקרוב ולראות את התהליך של השופר, וזה משהו אחר לגמרי. לקנות את השופר בחנות וליצור אותו, אתה מתחבר אליו. באופן אוטומטי אני בטוח שהילד מביא את השופר, אם זה קיבוצים שאנחנו מגיעים, מושבים, הילד מביא את השופר הביתה. באופן אוטומטי, אבא חייב לרוץ עם השופר הזה לבית הכנסת, להראות לכולם, הנה, זה השופר שהילד שלי עשה. וזה ודאי וודאי פותח את הלבבות ומעורר את הלב לתשובה שלמה. בהחלט. ולסיום, אנחנו ניתן עוד טעימה קצרה מחוויית השופר. הנה, בבקשה. כן, שופר. ואתה סיפרת לנו, מנחם רובין, שאתם גם קונים את השופרות האלה ממרוקו בעצם, מביאים אותם לארץ, ואז הופכים את כל תהליך הייצור למשהו הרבה יותר נגיש ומשמעותי. אז את כל השאר אפשר בטח לראות אצלכם בסדנות היצירה והחוויה היהודית, ותודה רבה לך שבאת איתנו. שנה טובה ומתוקה. אצלנו הסלוגן שמלווה את ההפעלות של חגי תשרי, זה פותחים שנה בעוצמה. אז שיהיה לכולם באמת עוצמה גדולה עם השופר, שככה לא רק שלא נזכור את הקורונה, נשכח ממנה גם, ויהיה לנו את השנה הכי טובה והכי מתוקה שיש. אמן. תודה רבה, מנחם רובין. תודה. אנחנו עם הפסקה קצרה של פרסומות מיד שווים. מגזין העולם היהודי, אנחנו מדברים כאן על חגי תשרי, עיצומו של חודש אלול, אנחנו ממש לפני הסליחות הראשונות, וגם על הרבה בריאות, דוקטור גיל יוסף שחר. דיברת איתנו על רפואה ועל הרמב״ם ועל החיבור הזה שבין הגוף והנפש. התקופה שלנו היא תקופה מאתגרת לאנשים כמוך. האם יש באמת בשורה לאנשים בימים האלה, באמת איך לעבור אותם בצורה מוצלחת, להתחזק, אולי אפילו להימנע מהנגיף הזה? כן, אז אני באמת חושב שאם מסתכלים על הדברים שכתב הרמב״ם, רואים שהוא נתן לנו סדרה של כללים והנחיות להתמודד עם כל אתגר בריאותי כזה או אחר. הרמב״ם כותב שהדבר החשוב ביותר הוא קודם כל באמת לחזק את כוחות הריפוי של הגוף.
אנחנו גם רואים, אגב, על פי נתונים של משרד הבריאות, שהחולים הקשים, לא עלינו הנפטרים, הם אנשים ממה שנקרא בשפה הרפואית מחלות רקע. יתר לחץ דם שלו מאוזן, מחלות לב קשות, סכרת לא מאוזנת וכן הלאה וכן הלאה. והדבר המרכזי הוא באמת למנוע את אותן מחלות רקע. והרמב"ם נתן סדרות של כללים והנחיות, כמה לאכול ואיך לאכול, לא להרבות באכילה, לא למלא את הבטן, לא לאכול בלילה, כיבדה לעיסה טובה, שיש ספיקה של מינרלים וויטמינים, כללים שמשמור עליהם, גופי יחסין, בריא, וגם אם יהיה איזשהו וירוס באוויר, מה שנקרא, נחסל אותו בצורה מהירה ופשוטה. אבל הרבה מעבר לכל הכללים של התזונה, הרמב"ם דיבר המון על הפן התזונתי ועל איך להימנע ממזון שהוא מזיק, מזון שהוא לא טבעי, מזון שהוא מעובד. אנחנו יודעים לצערנו הרב כמה המזון היום מעובד וכמה צריך להיזהר בבחירת המזונות שלנו. אבל הרמב"ם דיבר... איך אדם היום בתקופה שלנו יכול בכלל להימנע מכל מה שאתה מדבר עליו עכשיו? זה נשמע דמיוני, בסופו של דבר, אדם שרוצה לאכול, אוכל מתועס, הבשר מוזרק, העוף מקבל ויטמינים. אנטיביוטיקות. ושלא נגיד גם אנטיביוטיקות. אז באמת איך בן אדם יכול להפוך את זה? בלי להיות, אתה יודע מה, מגזים מדי בשמרנות ולחפש חנויות טבע וחנויות בריאות, אלא לחיות את החיים, החיים האמיתיים, אבל בצורה בריאה. אז תראה, כבר אמרו חז"ל, לא בשמיים. זה לא קשה כמו שזה נראה. הכלל מפציח, או כלל אצבע יותר נכון, אתם ניגשים לסופר שקונים בו את המצרכים לקראת השבת, לקראת החג, תקנו דברים שגדלים על האדמה, שגדלים על העצים, בלי קופסאות ואריזות ממפעלים כאלה ואחרים. קונים חום, צריך לחזור לקנות חומרי גלם, פירות, ירקות, עלים ירוקים, אגוזים, שקדים, קטניות. לפני 100 שנה, הסבתות של כולנו, לא היה מפעלי תעשייה עם מברכים מוכנים, סלטים מוכנים, הם קנו חומרי גלם, מזה הכינו את האוכל. היום אנחנו, מה שנקרא, התפנקנו קצת. חוזרים לקנות הכל, רוצים הכל מוכן, הכל אינסטנט, הכל להכניס למיקרו ולאכול. וחבל, פשוט חבל. קונים רטבים מוכנים, קונים אבקות מרק מוכנות. קונים תבלינים בחנות תבלינים, קונים את הירקות, מכינים אוכל מחומרי גלם. הוא גם יותר טעים, יותר טעים, יותר מזין. אבל באמת, לגבי מה ששאלת, במיוחד בתקופת הקורונה, המפתח העיקרי לעבור אותה בשלום, זה הפן הרגשי נפשי. והרמב"ם כותב שגם אם אדם יאכל חסה וגזר כל היום, אורגני, בלי ריסוס, אם הוא יהיה בדאגות, בחרדות, מתוסכל, עצבני, כועס, יהיה קשה מאוד להתרפא ממחלות או למנוע מחלות. אז פה צריך להתמקד בעניין הזה. ועכשיו, תשאל בצדק, אוקיי, איך מגיעים לשלווה פנימית? איך נפטרים מדאגות וחרדות? אני חושב שפה, במיוחד לקראת ראש השנה, בואו נחבר את זה לחודש אלול וראש השנה, הכנה לראש השנה צריכה להיות, ראש השנה זה היום שבו ממליכים את המלך, ממליכים את הקדוש ברוך הוא להיות מלך עלינו, אבינו מלכנו, אתה בוא תהיה המלך שלנו. התבונן בזה שאין עוד מלבדו. אם אין עוד מלבדו, אם יש רק את השם בעולם, אם הכל זה השם, אז גם הקורונה זה מהשם. אז מה אני דואג, מה אני מפחד? לבטוח בשם, זה המפתח לשלווה פנימית, לזכור שהכל מכוון מלמעלה והכל לטובה. וזה גם הרגעת הנפש. אתה בכלל יש לך, דוקטור גיל יוסף שחר, סיפור מיוחד, שאולי... באמת הוביל אותך לכל העולם הזה. אתה בעצם למדת רפואה, נכון? כלומר, אתה דוקטור לרפואה. אמת. ועשית באיזשהו שלב מהפך, מרפואה קונבנציונלית לרפואה טבעית. איך זה קורה? איך זה קרה, אתה שואל. אז באמת, כבר בשנה השנייה ללימודים, הבחנתי שלרפואה המערבית יש כלים מעולים בכל מה שקשור למצבי חירום רפואיים. כשצריך חלילה, טיפול נמרץ, חדר ניתוח, אדמה כללית, ניתוחים אורתופדיים, להוציא את בנדצית שעומד להתפוצץ חלילה, ואירועים לבריד. הרפואה המערבית יש לה פתרונות מעולים, והיא מצילת חיים על בסיס יומיומי. אין עוררין על כך. אבל בכל מה שקשור למחלות כרוניות, אין לה פתרון אמיתי. אדם בא לרופא משפחה עם יתר לחץ דם. האם יוצא משם בלי יתר לחץ דם? לא, יוצא עם כדור לאיזון יתר לחץ דם. והכדור הזה, תוך כמה זמן, נהיה עמיד, והוא צריך כבר כדור שני, כדור שלישי. כנ"ל לגבי סכרת, אדם בא עם סכרת לרופא משפחה. האם הוא יוצא משם בלי סכרת? בריא? לא, הוא יוצא עם כדור לאיזון הסוכר, וגם פה הוא צריך כדור שני, כדור שלישי, הגוף נהיה עמיד. אין ריפוי אמיתי, וזה נכון לכמעט כל המחלות הכרוניות. החל ממיגרנות ואסתמה ופסוריאזיס ומחלות מעי ומעי רגיש ומדלקות פרקים ואין סוף מחלות. לא מרפאים את הריפוי השורשי האמיתי. ואני באתי ללימודי הרפואה בתור אידיאליסט, אתה יודע, עם כל המוטיבציה, לרפא באמת, לא לעשות טיפול קוסמטי לבדיקות אדם, שיראה כאילו בריא בבדיקות אדם. האדם סובל, איכות חייו נפגעת. ומהר מאוד הבנתי שלהרגלי החיים שלנו, לחשיבה שלנו, ובמיוחד, לא פחות מזה, לתזונה שלנו, יש חלק מרכזי וקריטי בכל מה שקשור למניעה וריפוי של מחלות. ואז במקביל ללימודי הרפואה, כבר מהשנה השנייה למדתי בערבים, בלילות,
את התחום שנקרא Nutritional Medicine, רפואה תזונתית, התחום שחוקר את הקשר בין תזונה לבין מחלות. ובסוף הלימודים, אחרי אותם 7 שנות לימודי רפואה בטכניון, הגעתי למסקנה שהשליחות הקטנה שלי כאן בעולם זה לא להיות אורתופד או גניקולוג, שחשוב שהם גם הם יהיו כמובן, הם עוזרים, עושים עבודה נפלאה, כל אותם רופאים מומחים. השליחות הקטנה שלי היא לחבר בין עולם הטבע והבריאות הטבעית לעולם המדע. וזה מה שאתה עושה בחיי היום, אגב, ונותן הרבה עצות חכמות להרבה מאוד אנשים באמצעות מסרים שאתה מעביר ברשתות החברתיות ובכלל. באתר שלנו המון מידע, אתר שנקרא מרכז לרפואת הרמב״ם, יש שם מאות מאמרים על תזונה, בריאות, מניעת מחלות, ריפוי מחלות, אתר חינמי חופשי לציבור, עושים בגוגל למרכז לרפואת הרמב״ם. אז אין, רפואה טבעית על פי הרמב״ם בהחלט יש בה הרבה מקום, בעיקר בתקופה הזו, ואנחנו מדברים על התפילות ועל הסליחות. דיברנו קודם על הפירושים והביאורים המיוחדים. הרב חנוך דרינגר, אני אשמח אם תיתן לנו איזשהו נקודה מסוימת שנוכל להתחבר אליה בתפילות של הימים הנוראים. קשה באמת לשמוע ביאורים על כל התפילות, אולי מקיף מדי, אבל כשבן אדם יושב עם המחזור, בסופו של דבר הוא רוצה גם להתחבר למילות התפילה. נכון, אז קודם כל נגיד, הרבה פעמים אנשים שואלים אותנו, מה צריך סידור מבואר? מי לא יודע תפילה, אתם עושים סידורים מבוארים דברים. אז אני תמיד שואל את האנשים שאלה אחת. אתם כל בוקר, מה כל יהודי אומר? מודה אני לפניך. מי חיבר את המודה אני? מי תיקן להגיד את המודה אני? אני לא אתקיל אתכם כי אנשים לא יודעים. אנשים, חלק אומרים יהושע בן נון, חלק אומרים אברהם אבינו, כל מיני אדם הראשון, שמעתי הרבה תשובות. ומי שחיבר תפילת מודה אני, זה בעל סדר היום. לפני כמה מאות שנה, זו תפילה של כמה מאות שנה שחוברה, ואנשים לא יודעים אותה, ואנחנו הגענו לזה בסדור מטיבתא, מי שיסתכל, יש את המקורות. אבל אחת התפילות המיוחדות של הימים הנוראים היא תפילת אבינו מלכנו. והגמרא אומרת שהיה פעם רבי עקיבא, היה כמה ירדו לפני הטבע ולא הצליחו לעצור כל מיני דברים שהיו, עד שרבי עקיבא ניגש לטבע וצעק אבינו מלכנו, ואז הכל הסתדר. ומאז תקנו את תפילת אבינו מלכנו לימים מאוד מיוחדים, אם זה צומות, אם זה עשרת ימי תשובה, אם זה ימים נוראים והכל. ותפילת אבינו מלכנו, גם אנשים פחות יודעים, היא תוקנה כנגד תפילת 18. כל ברכה ב-18 יש לה את ההכוונה שלה פה, אז גם כן פה במחזור מטיבתא, רואים את זה, מבינים את זה, ולכן... כלומר, יש 18 אבינו מלכנו? לא, יש יותר מ-18, אבל חלק גדול, כל דבר מכוון כנגד... הרפואה והברכה... כן, כן, שלח רפואה שלמה לכל עמך כנגד רפאינו, כל דבר ודבר. ולכן גם בשבת לא אומרים אבינו מלכנו, בשבת גם לא אומרים תפילת 18, אם יום כיפור חל בשבת. אז אומרים רק בנעילה, שזה כבר דמדומים, ראש השנה שחל בשבת כמו השנה גם לא אומרים, כי אבינו מלכנו היא תפילה שכנגד תפילת 18, וזה באמת פה נמצא עם ביור מילה מילה, מה זה כל מילה באבינו מלכנו, והסברים מעבר לזה, כמו שאמרנו, מה זה מכוון כנגד תפילת 18, בהחלט. תאמו, תחי נפשכם. ואפשר לומר שבאווירת אבינו מלכנו, זה גם אחד מהשירים, מהרפרטואר שלכם, מקהלת החזנים הירושלמית. בהחלט. אז בוא נתאם מאבינו מלכנו, מקהלת החזנים הירושלמית, שרה את אבינו מלכנו, וזה יחבר אותנו הכי טוב שאפשר לימים הנוראים. דוד ישראלי, זה אבינו שבשמיים, קצת מתקרב לאבינו מלכנו, אבל באמת, ספר לנו על הניגונים שלכם. איפה אגב האירוע הזה נערך? האירוע הזה נערך בבלגרד, בסובודיצה, בחנוכת בית הכנסת, בית כנסת גדול ועצום, שהשקיעו בו כ3 מיליון יורו לשיפוץ ושימור, ואנחנו זכינו להיות ב... הפתיחה המחודשת. אלה יהודי בלגרד בעצם שבאו... יהודי בלגרד וקצת מהונגריה שבאו, שגרים בסמיכות. אירוע גדול מאוד ששודר בחי בטלוויזיה המקומית שם.
תפילה לשלום המדינה. אם אנחנו מדברים על אבינו מלכנו, אבינו מלכנו היא התפילה שאנחנו שרים אותה מיד אחרי תשעה באב. תזכיר לנו את הניגון של אבינו מלכנו. אבינו מלכנו, חוננו בנינו. המנגינה הזאת מחברת דתיים ושאינם דתיים, אשכנזים וספרדים ותימנים וכל העדות, כולם מצטרפים אלינו, והשירה הזאת, כשהיא באה בדרך כלל לקראת סיום המופע שלנו, מאחדת, מרגשת, ואנחנו ראינו כבר מראות מאוד מאוד מרגשים כתוצאה מאבינו מלכנו עצמו, הן כחזנים שכל אחד שר בקהילה שלו והן כמקהלה שאנחנו במופעים. בהחלט, שירה מרגשת של אבינו מלכנו, ואנחנו מתחברים לימים האלה גם באמצעות הרבה מאוד מעשי חסד שנעשים בעם ישראל לקראת החגים. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד יהודים שנזקקים גם לעזרה וגם לקבל עצות מפי אנשים שבאמת יכולים ללוות אותם. אחד האנשים האלה שעושה ימים ולילות בנושאים של חסד ומענה לציבור אנשים הוא דוד ישראל ריאני. שלום לך. שלום וברכה. ארגון בנועם, זה הארגון שלכם, ארגון שאתם מנסים דרכו להביא הרבה נועם לעם ישראל. בוא ספר לנו קצת על הפעולות שלכם. ארגון בנועם זה ארגון שבעצם פעיל כבר מספר שנים, שמאגד את כל רבני הקהילות במדינת ישראל, מכל העדות והחוגים, תחת סמכותה של הרבנות הראשית בישראל, כשהמטרה שלהם להנגיש שירותי יהדות בכל נקודת ממשק של כל יהודים יהדות. זה מתחיל ברישום נישואין, זה עובר בחופה, זה ממשיך בחנוכת בית ברית יצחק, שאלות הלכתיות, שאלות של גיור, שאלות של קבורה, אבלות, אזכרות, שבעה וקדיש, הכל ללא דרישת תשלום. ארגון בנועם יודע לספק מענה בכל נקודת ממשק של כל יהודים יהדות 24 שעות ביממה. חלק מהפעילות שלנו היא למעשה מתועלת כעת לציבור המסורתי והכללי, שכעת בגלל הקורונה התפילות של ראש השנה הן יותר מורכבות, יהיה מאוד קל בסוף לציבור הדתי והחרדי להתמודד עם מה שצריך. הציבור הדתי והחרדי אין לו בעיה עם מה שקורה, הוא יודע בסוף להסתדר, הוא ימצא לעצמו אפשרות לקיים עניינים בתוך בתי כנסת, בפיצול ובקפסולות, הוא יכול להסתדר במקלטים ובבתי ספר גני ילדים, אבל הציבור המסורתי והכללי שרגיל להגיע לבית הכנסת באופן ספונטני, לבית השם, אם זה ב-10, ב-11, ב-12, הוא רגיל להגיע לתפילה ולשמוע שופר, השנה למעשה אין לו מענה, אין לו יכולת לשמוע שופר. עכשיו, כולנו יודעים, בוודאי רוב המאזינים של ערוץ 20, ששופר זה המצווה העיקרית של ראש השנה, זה המצווה העיקרית שלנו. מכיוון ששופר זה המצווה העיקרית שלנו, אז אנחנו צריכים לתת מענה למצוות שופר לראש השנה, לגברים, נשים, קשישים, לכולם. מה שבעצם יזמנו בארגון בנועם וזכה לברכתם של גדולי ישראל מכל קצוות הקשת, אם זה נשיא מועצת חכמי התורה, הגאון הגדול הרב שלום כהן שליטה, אם זה רבני ערים, אם זה הרב חיים דוקמן, זקן רבני הציונות הדתית, אם זה הרב יעקב אריאל ורבנים נוספים, למעשה כל קצוות הקשת, של כל קצוות הקשת, של כל רבני ישראל תומכים במיזם הזה, שבשעה 11, בכל בית כנסת, ברחבת בית הכנסת, יהיה תקיעת שופר. רחבת בית הכנסת זה מקום פתוח, במקום פתוח אפשר לעשות תקיעת שופר ללא שום בעיה, לאוויר הפתוח, כמובן לשמוע על כללי הריחוק, 2 מטר מכל אחד. הבעל תוקע יוצא מחוץ לבית הכנסת, ותוקע את התשרת השטרת, את ה-30 קולות 3 פעמים, ולמעשה עם ישראל זוכה לשמוע שופר בכל הארץ. זה בכפרים, במושבים, ביישובים, בערים, בכל מקום שיש בית תפילה, אם זה בית כנסת, או בתי תפילה שהם למעשה נוצרו עקב הקורונה, במתנסים, גני ילדים, בתי ספר, פארקים, בכל מקום כזה, בשעה 11, יהיה תקיעת שופר לכל יהודי ויהודי. הרב יעקב אריאל ביקש היום שיהיה גם בשעה 6 אחר הצהריים, שגם לפני השקיעה מי שלא הספיק. למעשה המיזם הזה עובר חרגון בנועם, תנועת אל המעיין בראשות הרמו של אילוז, זו תנועה של 2,000 מגידי שיעורים. בהחלט. עם הכוח העזר הגדול שמניע את המהלך הזה. אנחנו נצטרך לשמוע ליוזמות הנוספות שלכם, באמת הברוכות מאוד מאוד, דוד ישראל, הרב דוד ישראל ריאני, אבל בהחלט נזכיר ונאמר, ב-11, בשני ימי ראש השנה מן הסתם, גם ביום הראשון, ביום השני, סליחה, השנה, אין לנו יום ראשון של תקיעת שופר בגלל שבת, אבל ביום השני של ראש השנה,
שעה 11 וגם 6 בערב, יוזמה חשובה, תקיעת שופר, גם למי שנמצא בבידוד, יכול לפתוח את החלון ולשמוע את תקיעת השופר ולצאת ידי חובה. ועל שאר הפעולות, כאמור, נשוחח גם בהזדמנות נוספת, ותודה רבה לך על הדברים. יישר כוח ושנה טובה. שנה טובה ומבורכת. אנחנו עם הפסקה נוספת קצרה של פרסומות, מיד שווים. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, הרב חנוך דרינגר, אנחנו ממש לפני סיום, מדברים קצת על הספרים, על הימים הנוראים, איך באמת נערכים הלאה? אנחנו באמת לפני חגים, חגי תשרי, נכון. בצל הקורונה צריך לומר. אז אנחנו נערכים השנה, בפרט כמו שאמרת, שנת קורונה, שאנשים פחות נגישים גם להגיע לרבנים בדרך כלל, ספר הליכות המועדים של ארבעה מינים. זה ספר למעשה שנותן בצורה אלבומית וצבעונית, על כל ארבעת המינים, ערבה, לולב, אתרוג, הדסים, תמונות של כל סוגי האתרוגים שרק יכולים להיות, שוב, רוב סוגי האתרוגים שיכולים להיות, בתוספת מדריך מעשי של עמוד אחד, מה צריך להיות בלולב, מה באתרוג, מה בהדסים, מה בערבות. תפילות לארבעה מינים, כל מיני מדרשים על ארבעה מינים והכל. ובאמת, מה שאנחנו שמנו לעצמנו כמטרה, עוז והדר בראשות הגאון רבי מנחם מנדל פומרן שליטה, זה להנגיש את כל מה שאפשר לאנשים כמה שיותר להנגיש. הרי הלכות לולב היו במשנה ברורה, בשולחן ערוך, בספרים שפחות אנשים מגיעים אליהם לראות ולהבין, להנגיש לאנשים. מחזורי תפילה, סידורים, ועוד הרבה מאוד דברים שלא נגענו בהם, אבל נצטרך יש עוד תוכניות במהלך השנה, נשמח להנגיש הכל הכל לציבור. תודה רבה לך, הרב חנוך דרינגר, תודה שהיית איתנו. שנה טובה, שנה ובריאה. טובה, וכתיבה וחתימה. בריאות הנפש והגוף. אמן. אמן. מקהלת החזנים הירושלמית מן הסתם, לא התחילה עכשיו את ההופעות שלה בימי אלול. ההופעה המרכזית, כמובן האירוע המרכזי, אירוע התפילה המרכזית, צריך להגיד, לפני ההופעה זה הסליחות הראשונות, אבל מן הסתם דוד ישראלי צפויים עוד תפילות ומעמדים נוספים. כן, מעבר לראשון של סליחות, אנחנו נעבור גם בכמה בתי הורים, שרובם גם אוהבי חזנות, אוהדי חזנות, ואנחנו נגיע אליהם ולתת קצת מאווירת החג, ומשם נמשיך עד סוכות עם שמחת בית השואבה, עד כמה שאפשר, שמחת תורה וכו'. בהחלט, הרבה שמחה והרבה תפילה יש בחגים האלה. תודה רבה לך, דוד ישראלי, והרבה הצלחה לכם ולמקהלה, בפרט בימים האלה. דוקטור גיל יוסף שחר, שמענו הרבה על בריאות, על רפואה ואיך הם מתמודדים. אנחנו נמצא בימים חשובים. מה אפשר בהקשר שלך, בהקשר הבריאותי, הרפואי, לקחת מהימים האלה? ימים שיש בהם גם הרבה רוחניות, אבל גם לא מעט גשמיות והרבה מזון גשמי. אמת, אם אני צריך לתת עצה אחת קטנה על הקהל לקראת ראש השנה, בין אם יהיה סגר חלילה, בין אם לא יהיה סגר, סגר זו תקופה קשה, עם הילדים הבית בלי יציאה, לא יוצאים מהבית למניינים וכן הלאה, לזכור שראש השנה לא סתם נקרא הראש של השנה, הוא הראש. איך שהראש מתנהג, כל הגוף מתנהג. איך שמתנהגים בראש השנה, ככה תראה כל השנה. לעשות מאמץ עילאי, להיות בשלווה, בשמחה, בלי כעסים, בלי הרמות קול בבית. זה מבטיח לשנה טובה, מתוקה, להיות בשמחה פנימית אמיתית, ולזכור שבאמת, באמת, אין שיטה אחרת לנו כיהודים, שהכל מהשם, כולל הקורונה. שיהיה לכולם שנה טובה, מתוקה, בכתיבה וחתימה טובה. בשורות טובות. בהחלט. תודה רבה לך, ואנחנו מקווים שבעצות שלך, של בעיקר נוגעות גם להרבה שלווה ונחת, הם באמת יובילו את כולנו לשנה טובה ומבורכת, וגם מאחלים לציבור הצופים שלנו, כתיבה וחתימה טובה ושנה טובה. אנחנו נהיה מן הסתם עם עוד תוכנית תוספת ממש לפני השנה החדשה, ואנחנו נזמין אתכם גם להצטרף למשדרים המיוחדים בערוץ 20 של אמירת סליחות ומופעי חודש אלול. הרבה קדושה והרבה שמחה של חגי תשרי. תודה רבה לכם שהייתם עמנו, תודה רבה לאורחים שלנו כאן. המשך צפייה מהנה בערוץ 20.